ההיכרות שלי עם אברהים מתחילה בשנים 89-90. שירתתי כמפעיל סוכנים בגזרה המזרחית של דרום לבנון. אני זכיתי להיות מי שמחדש את ההפעלה והגיוס של אברהים. אני חושב ששמור לו מקום של כבוד בקרב הסוכנים והמרגלים שמדינת ישראל הפעילה בעולם. תעשה רגע לשחזר את האירוע, מי נפגע ואיפה זה קרה לו. תקופה סוערת, רוויה בטלטלות בלבנון, חיזבאללה, רצועת הביטחון, פיגועים. שיירות שמתפוצצות עם מטענים, מערבים שמונחים לכוחות צה"ל. הארגון כבר זוכה לפופולריות והוא הופך גם לסוג של תנועה. לנו היה מאוד חשוב, מעבר למיקום הגיאוגרפי שלו, שהוא יהיה מאוד קרוב לחיזבאללה. ויחדור לתוכם, ויהיה נגיש אליהם, ויביא מידע מאוד איכותי וחשוב, ולכן דחפנו אותו מאוד להתקרב כמה שיותר לחיזבאללה. עכשיו, פולי רוצה לגייס אותי לתוך חיזבאללה. אני אומר לו, איך החיזבאללה יאמין לי שאני לטובתו? איך? ומחר ישלח אותי לעשות פיגוע נגדכם, כאילו, תגידו, אתם בסדר? אל תדאג, אנחנו נסדר. אז אני התחלתי להתקרב מחזור. אני מכיר אותם. אני התחברתי אליהם. אני הייתי הראשון שמוביל, אם אתה זוכר, כאילו בלבנון היו עושים את האשורה. פותחים את הראש, מתחילים לתת מכות ככה לראש, אני הייתי מוביל. אני אחד מאלה שהם מובילים את הטקס הזה.